לבושה כמו קלה. אהה, ולמי נותנים את זה? שלא נספור את זה. תודה רבה. אז מי זה? אה, הנה הוא זה. אה, יופי, תודה רבה. רגע, אני אשים... לא, אני אשים את זה בתוך הצ'קים. בתוך החבילה, נשים את זה בחבילה, תכתבי עליה רק שזה שייך. נועם, בוא תעזור לי. מי זה אורי? איפה גברת בעניין? כמה יפה. היי, כמה יפה. יפה. טוב, הרבה בריאות. תראי כמה יפה גברת. תהיה בריאה ותתקלמידות כל המחבק. תסכלי אליי. על הכלל. אוקיי. היי. אני שכחתי שאם אני פה אז גם אתם פה. טוב, זה יסדר לכם בסדר. תסתכלו שם על השופנות, כתוב אוכי פנייה שם. שם? לא, אל תצחק. אתה יפה, כלום. זה לא מוריד, לא יורד. תגיד לי. תבי ואורי, בסדר? תבי ואורי. אה, הם ביחד. אז לפי טאבי אני יודע שזה אורי. לא, אבל אני רוצה, אני אשלח לך. איפה המפתחות? הנה אורי. איפה המפתחות? זה נהנה? זה נהנה? זה נהנה? היא פה, היא פה. אה, כן? מה אין לי נוי? מזל טוב, נו. עכשיו, ברגע זה, נשמור אותך. תראה? תראה? שתהיה לי שמור אותך. לא? לא. הנה חגים. זה הילד. הנה. זה הילד. עוד חצי שעה הוא יהיה הבעל. אוקיי, איפה אתה? נו, מה רצית? אתה רצית את זה אצלי. טוב, צריך לתת צ'ק, לא? איתי... תודה. אדר עומד שם, אבל אני חושבת ש... אה, גם חגית יחד איתו. כן, כן. לא, לא, תיכנסו, רק תהנו. יש כאלה שזה לבות, מותר ממש. מה אתה אומר? שלום. שלום.
אחרי שש שנים ושלושה ימים אני הוספתי לך שיר. אני רואה שקראתם את זה. מזל טוב. אבל את יופי שלא שם קילו, קילו, קילו צבע. אני אמרתי. רגע, הורדנו את הקילו צבע ששמה עליה. שמה חצי קילו. טבעית נהדר. איפה ההורים? אני צריכה מזה לתת את זה למישהו. כן, אני רואה. כל המשפחה, אותה את לא ראיתי ככה. חבל. איפה החלק השני שלי? הסקנים שלי מסתובבים, החלק השני שלי תפוס אצל הרב כרגע. הוא עושה הסקן איתו. עכשיו, מה חייבים אותו? עכשיו, טוב, טוב. איזה כיף! איזה כיף! יפה איתי, נכון? סמלה, מהממת, איזה ילדה מהממת. טוב, טוב. מה שלך? טוב, מה שלך? פעם ראשונה בחיים. בחתונה לא הייתה לך אני. נכון? נכון. First time in his life, first time in his life he ever wore a necktie. I'll give her the world. לכתוב את העולם. איך? העולם. לא, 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 לא. בשחים. פאיה. פאיה גדולה מאוד, אה? העולם של ימינו. טוב, אז... זה זהב אדום ולא זהב זהב. מה ברור? זה יפה. וזה... זה זהב לבן. ריבועי זהב לבן קרועים. קרועים. למה ריקועים? לא קרועים, ריקועים. ריקועים היא לא רצתה. לא רצתה ריקועים, יחד. מצוין. טוב, אז... רואים שזה יפה, אז נתפקע. תחתום בבקשה. עכשיו המקור, נבטא שהתחתום על המקור. המקור המקור. נאום. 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 נא